שלום, שלום אמנון ורנר. שלום לך. יוצר של ספרים ותסריטים. מעבר לא מובן מאליו משורת הספרים שכתבת והוצאת לאור, ניר נגד סלים, זמן קיבוץ, ניר לא מפחד מקרחת, עובר ושב, סיפורים קצרים של קיבוץ, ובתקופה האחרונה אתה לוקח את המקום הזה והופך אותם לתסריטים שגם טלוויזיה, טלוויזיה קהילתית יכולה להטמיע. איך אתה עושה את המעבר הזה? קודם כל, אתה מונה את הספרים, זה ספרים, עם כל הכבוד להם, כתבתי, אני לא רוצה להגיד מאות רבות, אבל עשרות רבות רבות של סיפורים שמפוזרים בעיתונות, באתרים שונים, והרבה נשארו במחשב, יש לי הרבה מאוד סיפורים, והרגשתי שאני מיציתי את עצמי את הנושא הזה, ועניין התסריטים התחיל למשוך. הלכתי, עשיתי איזה קורס בתסריטאות, אבל המעבר הזה הוא מאוד מאוד לא פשוט. עולם הקולנוע הוא עולם ויזואלי. אז לפחות קיבלתי תשובות למה דברים לא הולכים. למה באף סרט שאני ראיתי, לא ראיתי את כולם, על הקיבוץ לא מצליחים לתאר שיחת קיבוץ? כי שיחת קיבוץ מדברים. בכל הסרטים שראיתי זה הכל צעקות וסקנדלים ודברים לא יפים ודברים גסים, וזה לא שיחת קיבוץ. כי זאת בעיה, שיחת קיבוץ זה דיבורים, דיבורים. כמו שהמורה שואל אותי, כתבתי תסריט, הוא אומר, תשמע, זה הכל סיסמאות. אני אומר לו, ככה אנחנו מדברים. כן, אנחנו מדברים, אצלנו הסיסמאות ברורות, אנחנו שוב, אני צריך לקחת בחשבון, קיבוץ יושבים אנשים, יש לי חברים שאני חי איתם, על ידם, כמעט 70 שנה. עוד בתנועת השומר הצעיר, כן, מרכז תל אביב, ואני היום איתם יושב בשיחת קיבוץ, אני לא צריך להסביר כל דבר למה הכוונה, אנחנו מבינים אחד את השני. ולכן זה, האופי של השיחות הוא הרבה יותר, הוא לא עממי, הוא קצת עיוני. לא רוצה להגיד שדווקא מדברים בסיסמאות, אבל גם בסיסמאות. אז זאת הבעיה, אבל הבעיה לפי דתי יותר חמורה. חלק גדול מהקהל, שוב, אף פעם, כל הכללה היא לא טובה, חלק גדול מהקהל, יש לו תפיסה, ואתה גם לומד אותה, כן? אתה להתחיל במשהו, באמצע, ולסיים, והסיום, והכל צריך להיות אקשן, כן? צריך הדברים להיות ברורים וחד משמעיים. כאילו, אני אומר, באופן זמלי, הקהל מחכה לאיזה רמבו שיבוא בשחת קיבוץ, עם איזה מכונת עירייה, יהרוג את כל הרעים ונגמר כל העסק. זה פתרון. הפתרון הזה איננו לא רק שאין לנו רמבוים כאלה, אלא שכל החלוקה של רעים וטובים היא באמת אימננטית בהרבה מאוד סרטים. שוב, אני עושה אחלה, לא כולם. והקיבוץ זה לא רעים וטובים. יש הרבה ניואנסים. חושבים ככה וחושבים ככה. ולכל אחד יש את הצדקות, אפילו ערכים, כן? אני אביא רק דוגמה ששוב, אחד הסיפורים שלי עוסק בה. אנחנו לא רצינו לקחת עבודה שכירה. אולי זה אחד הטעויות שאנשים שרוצים לעבוד בחקלאות, אי אפשר לעבוד בחקלאות בלי עבודה שכירה, כי יש עבודות עונתיות. צריך להוציא תפוחי אדמה, כל הקיבוץ יבוא לא יגמור. צריך כותנה לפני הכתפות. היינו כותבים ביד, זה נורא. על ידינו חוות מרים, הביאו 100 בדואיות וכותבים, אנחנו גיוסים אחרי צהריים, לפני צהריים, הילדים. זה ערך בשבילנו, לא לקחת עבודה שכירה, לא, כי אף אחד לא לוקח, זה עוד אמר יהודי זקן, אני לא אגיד את שמו, שלא להביך את הקהל. אף אחד לא לוקח פועל, אוי, מה עושים? עושים שדבר כזה, לפעמים אנחנו כמו בשידור חי, פותחים את הטלפון, ואז אנחנו אומרים בתוך, כמו בתוך האולפן, שכחתי לסגור, לא אמרת לי לסגור. הכל אחריותי שלנו פה בקונטנטו. אוי, זה מלונדון. אז תענה, אז רגע אחד אנחנו נעשה ככה בשידור חי, הפסקה קצרה, ומיד נחזור עם אמנון ורנר.